דימו. דמוקרטיה. הדמוקרטיה זה שוויון בין אני לבעל הון. אבל צריך עוד לברר מדוע יש שווים יותר. דמוקרטיה. תצא כבר תחבר. הדמוקרטיה זה יותר יקר מ1,000 לירות. אני עשיתי לך הנחה. הספרדים אצלנו רוב אחרי יושב אצלנו טוב. האשכנזים בזה לא צחוק כי הם המציאו את החוק. דמוקרטיה. הדמוקרטיה היא תקווה שדורכת במקומה ובאמת אם רק תביט הוליך איתי אחורה